אוקיי, זו המחמצת שלי. לקחתי פשוט צנצנת הכי פשוטה שיש. לקחתי ממנה, האכלתי אותה. כשאומרים האכלתי את המחמצת זה אומר ששמים בכמות שווה קמח למים. זאת אומרת, עם כוס קמח אז כוס מים, אוקיי? האכלתי אותה, ערבבתי ושקלתי 100 גרם, אוקיי? 103 גרם, לא משנה, 100 גרם. ואת זה אני הולכת לחסות קצת כזה ככה, כאילו עם פיסת מגבת נייר. אני לא מכסה את זה בצורה הרמטית, ואני פשוט שמה את זה על השיש במשך איזה 4-5 שעות, אוקיי? אחרי 4-5 שעות אני אערבב את זה עם 450, לא, אני אערבב את זה עם 400 גרם של קמח לבן למשל, ועוד 50 גרם של קמח מלא, עם 100 גרם מחמצת. אני אשים עוד כפית אחת של מלח, ואני אערבב טוב טוב. אני אראה לכם אחר כך מה אני עושה. אוקיי, אז וידאו זריז. אני שוקלת 55 גרם של קמח מלא, שכל אחד יעשה איזה קמח שהוא אוהב. אוקיי, אני זורקת לפה. עוד 400 גרם של קמח לבן. אני אישית מאוד אוהבת את הקמח של בובסמיר. תשתמשו באיזה קמח שאתן אוהבות. וזה בערך אחרי 5 שעות ששמתי את המחמצת. שנייה אחת, אני שוקלת פה פשוט. זה אחרי בערך 5 שעות ששמתי את המחמצת על השיש, כמו שהראיתי מקודם. ועוד 10 גרם של מלח, שזה בערך כפית. אבל אפשר גם לשקול אם אתן רוצות לשקול. ו345 מיליליטר של מים פושרים, אוקיי? כל זה מערבבים. כמובן שעשיתי פה בלגן אימים. רגע. אוקיי, כל זה מערבבים טוב ונותנים לו בערך שעה פשוט לטפוח. אני אישית שמה את זה בתנור שלי במצב טפיחה, אבל זה ממש לא חובה. אפשר פשוט, אוקיי, ככה. מקווה שרואים את זה טוב פה בווידאו. הנה המחמצת נראית ככה אחרי כמה שעות. אני פשוט שהופכת את זה ככה. אני פשוט שופכת את הכל ככה לתוך הקמח שלי. עם זה אני שמה מים ומלח, וזהו. את המים אני עושה מים פושרים. אני נותנת לזה בערך שעה לטפוח, ואחרי שזה תופח במשך שעה, הנה אני שמה בערך, עשיתי פה קצת בלגן, סליחה בנות. אוקיי, זה בערך 10 גרם. אני פשוט מתחילה לעשות את זה עד שזה הופך להיות ממש בצק. אני עושה את זה לכדור כזה, ואחר כך אני נותנת לזה שעה לטפוח. אחרי שעה שאני נותנת לזה לטפוח, אני מקפלת את זה שוב מכל הכיוונים, מ4 כיוונים, צפון, דרום, מזרח, מערב כזה. אני אראה לכם עוד מעט. וככה אני עושה את זה במשך 4 פעמים. כלומר, אני נותנת לזה לטפוח שעה, מקפלת את זה מכל 4 הכיוונים, צפון, דרום, מזרח, מערב, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה כזה. ואז עוד פעם נותנת לזה לטפוח. ואז עוד פעם אני עושה בדיוק את אותו דבר. אני אצלם את זה ואני אראה לכם. וזהו. אחרי 4 שעות
אני מעיפה את זה למקרר עם כיסוי, ואני נותנת לזה להיות במקרר במשך לילה שלם. אחרי ואז בבוקר, אני אסביר לכם כשאני אצלם את הוידאו הזה. בגדול זה נשמע מסובך, אבל זה מאוד פשוט, וברגע שאני אסיים להכין את זה, אני אראה לכם את התוצאה. עכשיו זה נראה בלגן רצח. שנייה אחת, אני אחזור לכם בעוד וידאו נוסף. אוקיי, אז עכשיו כיסיתי, סיימתי, אני לשתי במשך בערך 10 דקות. יש לי אבן פיצה בתנור כי אני אוהבת את הטעם של האוכל אחר כך. בכל מקרה, אני שמה את זה להתפחה במשך שעה. סבבה? אחרי שעה, לשתי במשך 10 דקות פשוט כדי לפתוח את הגלוטן, כדי לעשות את זה יוצר בצק הרבה יותר גמיש ונעים. אז אחרי 10 דקות של לישה, כיסיתי, שמתי את זה פה בהתפחה. אתן יכולות פשוט לחסות את הבצק ולהטפיח אותו במשך שעה. אתם לא חייבות בתנור, אני אוהבת בתנור כי זו טמפרטורה קבועה. אז אחרי שעה אני אצלם עוד וידאו ואני אראה לכם איך ממשיכים. אוקיי, אז הוצאתי את הבצק, אני מערבבת, אני מותחת את זה ככה מצד ימין, מצד שמאל. לכן אמרתי צפון דרום מזרח מערב, כי אני כאילו מכל 4 הכיוונים. סליחה, קשה לי לעשות את זה וגם להחזיק את הטלפון. אני מותחת את זה כמה שאני יכולה מכל הכיוונים. הרטבתי את היד קודם, שיהיה לי יותר קל לגעת בבצק וכדי שהיד שלי לא תדבק. אוקיי, סליחה, באמת אף פעם לא עשיתי את זה ביד אחת. אוקיי, מתחתי את זה ועוד הפעם אני מותחת ומקפלת. עכשיו אני לוקחת את הבצק ומקפלת אותו. אני יודעת, זה לא נראה טוב, זה ייראה טוב בסוף. אוקיי, זאת הפעם הראשונה. עכשיו אני מכוונת עוד פעם לשעה. ככה אני אעשה עוד 3 פעמים. אחרי 3 פעמים שאני אעשה את זה, אני אחסה את זה במגבת ואזרוק את זה למקרר. אוקיי, עברו 4 שעות, קיפלתי את זה מכל הכיוונים. מעולה. עכשיו אני אחסה את זה ואני אשים את זה במקרר עד מחר בבוקר. מחר בבוקר אני אוציא את זה ונמשיך לדבר. אז אני עכשיו עשיתי דבר כזה. שמתי, זה סיר מיוחד שקניתי באמזון לאפיית לחם, אוקיי? שמים אותו בתנור, מדליקים את התנור ל-500 מעלות, ואחרי שזה מגיע ל-500 מעלות מחכים במשך חצי שעה עם הסיר בפנים. אחרי שזה מתחמם במשך חצי שעה אנחנו מורידים את המעלות ל-450 מעלות. עכשיו הבצק שלנו תפח פה בסלסלה של התפיחה, הוא תפח כל הלילה במקרר. לפני ששמתי את זה להתפחה שמתי קמח אורז מתחת, ואז ציפיתי את הבצק בקמח אורז. למה קמח אורז? כי זה הופך את הקראסט להרבה יותר כיפי, להרבה יותר טעים. אז עושים ככה. חוץ מזה, בזמן שמחכים שהתנור יתחמם, אפשר לחתוך את הלחם רגע אחד. זאת סכין שמשתמשים בה לבצוע את הלחם. אפשר לעשות כל מיני צורות. אני בדרך כלל עושה ככה וככה, כל מיני צורות כאלה של חיטה. אפשר לעשות את זה גם בצד. אוקיי, אני עושה את זה ביד אחת כי אני מצלמת את הוידאו, אז אני מתנצלת על כל זה. ואפשר גם לעשות כזה דבר, ז'ופ. אוקיי, עושים חתכים כאלה בבצק. אני חושבת שעושים את החתכים האלה כי זה הופך את הלחם ברגע לא יודעת למה, בקיצור. כנראה שזה עושה את זה יותר טוב באפייה. אבל אפשר לעשות מלא מלא צורות. מעיין, את בטח תדעי לעשות את זה יותר יפה ממני. בקיצור, אחרי חצי שעה שהתנור מתחמם, נוריד ל-450, נשים את הבצק הזה
בתנור עם המכסה סגור למשך בערך תגידו 20 דקות. אחר כך אני מוציאה את המכסה של הסיר ומשאירה באותה טמפרטורה אותו דבר את הלחם למשך עוד 20 דקות. היי דיוויד. ואז מוציאים את הלחם ומחזיקים חזק לא לאכול אותו כי זה ממש קשה. אוקיי, אז הוצאתי את זה מהתנור. כמו שאמרתי, עשיתי את זה 20 דקות עם המכסה ו20 דקות בלי המכסה, אבל יש מצב גדול שהשארתי את זה איזה 2 דקות יותר זמן ממה שהייתי צריכה, כי שכחתי את זה בתנור וקצת שרפתי את זה, אבל בגדול ככה זה נראה. ועוד מעט נפרוס את זה כמה שעות כשזה יהיה קצת יותר קר. זהו, תיאבון.